אז היה מסור, התנסיתי איתו, ובעיניי, גם מבחינת המחיר שלו, וגם בלי קשר למחיר שלו, המסור הזה באמת רציני. יש לו המון פיצ'רים, יש לו כאן שטח חזק ואיכותי. אגב, זה נחמד מאוד. יש כאן סטופר קטן שמתרומם, ואז אתה יכול לקחת את הלוח שלך, והוא נצמד לפה, ויש לך סטופר לחיתוך, אני בדיוק משתמשת בו. אבל הנה, אני אראה לך את זה בצד השני, שכאן הוא ממש נפתח ויש לו הערכה. גם פה יש לו כמובן את הסטופר הזה שמתרומם. המסור עצמו מרגיש מאוד מאוד טוב, גם ברמת היציבות שלו, המשקל שלו, החומרים שממנו הוא עשוי, לא פלסטיקים או משהו. אני אתן לך רגע לראות את הסיבוב לב שלו ותשמע אותו, זה יהיה רועש. ממש חתך וחותך מעולה. כאן יש לך את האפשרות בעצם מד עומק, אם אתה רוצה לעשות חיתוך שהוא לא 100% לסוף הלוח שלך, אם אתה רוצה לעשות איזושהי מגרעת, אז אתה יכול להשתמש במד עומק הזה בשביל להגביל את העומק של המסור עצמו. פנדל, קדימה ואחורה, באמת מסור ברמה מאוד גבוהה, יש לו כאן מנוע עליון, מה שמאפשר לו לעשות גרונג לשני הצדדים. זאת אומרת, הוא יכול לרדת 45 מעלות ימינה ו-45 מעלות שמאלה. יש לו מלא מלא פיצ'רים, אולי קצת מבט יותר מקרוב. אני התרשמתי לטובה מהמוצר וחותכתי אותו עכשיו והוא חותך נהדר.